الله أكبر على تل أبيب على تل أبيب בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס, אוטובוס שלם עולה באש, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים, אני לא מאמין, אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס. לאיפה ללכת? לאיפה ללכת? רגע. תסגרו את המים, תסגרו את המים! לא נורא, זה רק מים, מי... אללה אכבר! על תל אביב, על תל אביב! בסוקולוב חולון, פגיעה ישירה, אוטובוס, אוטובוס שלם עולה באש, אוטובוס שלם עולה באש, מכוניות, אנשים, אני לא מאמין, 10 מטר מאיתנו יש פה אוטובוס.